סוקר דף ממזיין, אנחנו מתחילים ארבע שורות בסוף העמוד הקודם. אומר רב יהודה ברי לרב שמואל בר שילס משמי לרב שמיני, היום השמיני, היינו שזה יום כזה שהוא שמיני לסוכות, אבל בבבל שהם לא יודעים מתי נקבע החודש, זה ספק שביעי, יכול להיות שזה עדיין היום השביעי של סוכות, ויכול להיות שזה כבר יום טב, ששמיני עצרת. אז ההלכה היא, שביעי לסוכו, לעניין סוכה הוא נחשב עדיין יום שביעי, ושמיני לברוכו, לעניין ברכה, בתפילה, בברכת המזון, בקידוש, אז הוא כבר מזכיר את היום השמיני, את יום השמיני חג עצרת הזה. זה שיטת רב. רבי יוחנן אמר שמיני לזה ולזה, גם לעניין סוכה וגם לעניין ברכה. עכשיו הגמרא תפרט מה הכוונה לעניין סוכה. מייסב, זה שצריך לשבת ביום השמיני הזה בסוכה, כולם אלה פליגדי הסבינן. למה? כיוון שסוף כל סוף זה ספק יום שביעי של סוכות. כי פליגה לבירוכה, האם יברכו לישב בסוכה? למד אמר שביעי לסוכו ברוך הנמי מברכינה, יברכו לאיש שבסוכו. למד אמר שמיני לזה ולזה ברוך לא מברכינה, אין עליו שם סוכות, לא עושים ברכה. אומר רבי יוסף נקות דרבי יוחנן ביודוך שלא מברכים היום השמיני לשב בסוכה. למה? דרב הונה בר ביזנה וכל גדולי הדור יקלעו בסוכה בשמיני סופק שבי, מייסב אבו יסווה, ברוך אלוהי בריך, מוכח שהם פסקו כמו רבי יוחנן. אומרת אמר, מי אמר? אולי באמת הם סברו שצריך לשב ולברך לשב בסוכה. אבל דיל מסביר אלו, כמאן דאמר, כיוון שברך יום טוב ראשון, שוב אינו מברך. יש מאן דאמר שאומר שברגע שהוא ברך לשב בסוכה בתחילת החג, אז הוא כבר פתר את כל השבוע ולא מברך עוד פעם. אבל אין לכן אמה, אילו היה קורה שזה היה פעם ראשונה, הם כן היו מברכים. עונה הגמרא, גמירה, אנחנו יודעים, למדנו מרבותינו דמאפר אטו, אפר הכוונה מהמראה. אומר רש"י, למדתי מרבותיי שהן באו מן האפר שבהמותיהם רועות שם ולא ישבו בסוכה כל ימי החג, כפי שלמדנו למעלה שמישהו רואה את הבהמות שלו הוא פטור, כי תשבו כאין תדורו, לכן הוא פטור מלבנות סוכה. אז אם כן נמצא שביום השמיני זה הפעם הראשונה שהם נכנסו לשבת בסוכה ובכל אופן הם לא בירכו, מוכח שהם פסקו כמו רבי יוחנן. היא כדי אמרה, בירוכה כולם לפליגי דלא מברכינה. אפילו לרב יהודה, שאמר ברי לרב שמואל בר שילס, שאמר בשם רב, לברך לא נברך. כי פליגי למייסר, האם בכלל צריך לשבת בסוכה? למען דאמר שביעי לסוכו, מיטב יסבינן? או למען דאמר שמיני לזה ולזה, מיטב נמי לא יסבינן? אומר רבי יוסף נקורא לרבי יוחנן ביודוך, למה? דאמור אלי שמייטה, מי זה שאמר שחייבים לשבת בסוכה בשמיני? מענה רב יהודה ברי לרב שמואל בר שילס, והוא בעצמו ובשמיני סופק שבי לבא מסוכו יוסיף. מסכם את הגמרא והלכס, מייסב יסבינה, לשבת בסוכה כן יושבים ביום השמיני שהוא ספק שבי, ברוכה לברך לשב בסוכה לא מברכינה. עכשיו נושא חדש, אומר רבי יוחנן, אומרים זמן בשמיני של חג, כל יום טוב ויום טוב שמתחדש מברכים עליו שחיינו וקיימנו וגיענו לזמן הזה. אז אומר רבי יוחנן, שמיני של חג, יום שמיני עצרת זה חג בפני עצמו, צריכים לברך עליו שחיינו. ואין אומרים זמן בשביעי של פסח. ואומר רב לוי בר חמא ויתימר רב חמא בר חנינא, תדע
נוכיח לך שזה רגל בפני עצמו, שהרי חלוק בג' דברים מהימים שלפניו. בסוכה, יום שמיני עצרת לא צריך לשבת בסוכה, ולולב וניסוך המים, אין בו את ניסוך המים שהיה כל השבוע. ולרב יהודה דאמר בלוג היה מנסח כל שמונה, רב יהודה במשנה שסובר לכמון שכל השמונה ימים מנסחים יין, מים. בסדר, אז בכל אופן הרי חלוק בבית דברים, סוכה ולולב לא יושבים ביום השמיני, אז לכן מברכים עליו זמן. שואלת הגמרא, יחי שביעי של פסח נמי הרי חלוק באכילת מצה, דאמר מה הלילה הראשונה של פסח חובה לאכול מצה, מכאן ואילך רשות. אומרת הגמרא, מה אתה משווה? הוכיחת אוסו מלילה חלוק מיום אינו חלוק. יום שביעי של פסח יש לו אותו דין כמו היום הראשון של פסח, שאין חובה לאכול מצה, רק מהלילה הראשון הוא שונה. האחה יום שמיני עצרת אפילו מיום נמי חלוק. רביני אמר, זה יום שמיני עצרת חלוק מהיום שלפניו, וזה שביעי של פסח הוא רק חלוק משלפני פניו, מיום אחד לפני שבוע, אבל משאר הימים הוא לא חלוק. טוב, אז זה היה הסבר אחד, ששמיני עצרת חלוק בג' או ב' דברים. אף פופי אמר, אחה כתיב פר, התם כתיב פרים. כל ימי החג מקריבים הרבה פרים, מתחילים מ-13 ויורדים עד 7, אבל בשמיני עצרת מביאים רק פר אחד, משמע שזה חג אחר. רב נחמן בר יצחק אמר, אוכל כתיב ביום, התם כתיבו ביום. כל יום משבעת ימי הסוכות כתוב, הוא ביום השני, הוא ביום השלישי, הוא ביום הרביעי, הוא ביום השביעי. אבל בשמיני עצרת כתוב ביום השמיני, משמע שזה לא ממשיך, זה חג לבד. רב אשי אמר, אחא כתיב כמשפט, התם כתיב כמשפטם. ביום השביעי כתוב במספרם כמשפטם, משמע כמו המשפט של הקרבנות של כל הימים. אבל בשמיני עצרת פתאום כתוב כמשפט, משמע שזה משפט בפני עצמו, הוא לא שייך לשאר הימים קודם. לימי מסייע לי, אולי נביא הוכחה לרבי יוחנן שזה רגל בפני עצמו להגיד זמן. הפרים, האלים והכבשים שמקריבים בסוכות מעכבים זה זה, אם חסר אחד מהפרים גם לא מקריבים את האלים ולא את הכבשים. רבי יהודה אומר, פרים אין מעכבים זה את זה, שהרי מתמעטים והולכים. אם ביום הראשון במקום 13 פרים יש לו 12, יקריב 12, כי אתה רואה שהפרים כל יום מורידים קצת, סימן שהתורה לא כל כך מקפידה על הפרים. אמרו לו, מה פירוש ולא, כולם מתמעטים והולכים בשמיני, ביום השמיני ששמיני עצרת, אם כל יום מסוכות מקריבים 14 כבשים, ביום השמיני רק 7. אז גם פה תלמד שהכבשים לא ממעטים, לא מעכבים זה את זה. אמר להם, לא, לא, אל תביאו ראיה מהיום השמיני. שמיני רגל בפני עצמו, שכשם ששבעת ימי החג טעונים קורבן, ושיר, וברכה, ולינה, קורבן זה מה שאנחנו מדברים, קורבן בפני עצמו. שיר, הכוונה שיר של יום. בכל שבעת ימי הסוכות, היום אומרים כל יום שיר, הלוויים שרים שיר אחר. אבל כל השירים האלה, העניין שלהם היה להזכיר מתנות עניים, כיוון שזה חג האסיף. וברכה, אז הגמרא כבר תבהיר מה הכוונה ברכה. ולינה, מה זה לינה? אדם שעולה לרגל, היום טוב הראשון, בא לי בערב יום טוב לירושלים, הוא חייב להישאר לישון במוצאי יום טוב גם כן. ואם הוא עלה בחול המועד, חייב להישאר לישון בלילה. אז כמו שהחג טעון את ארבעת הדברים האלה, אף שמיני טעון קורבן בפני עצמו, ושיר בפני עצמו, וברכה ולינה. הפירוש, הוא צריך לישון במוצאי שמיני עצרת גם כן בירושלים. כמו שכתוב, הוא פנית בבוקר והלכת לו עליך. מה אליו? אז מה זה הברכה שדיברנו כאן לכאורה? מה אליו? זמן. שמברכים שחיינו גם על סוכות וגם על שמיני עצרת, מפורש ראיה לרבי יוחנן. ולחור בזה גם רבנו מודים, לא מתווכחים בנקודה הזאת עם רב יהודה. עונה הגמרא, לא,
ברכת המזון ותפילה, אבל על שחיינו אין ראיה. יוחנן במסתבר נוכיח את זה. דיסר כלאתך זמן, זמן כל שבעה מעיקה, מה כל השבוע שסוכות מברכים שחיינו? רק ביום הראשון, רק בלילה הראשון. עונה הגמרא, הו, לא קש. זה לא קושייה. דהי לו, בריך הנה, מברך למחר, או ליום איך הנה. אדם שלא בירך ביום הראשון, שכח, יכול לברך כל השבוע. אז עדיין הגמרא שואלת, מה פירוש? מכל מקום, כוס בעינה, בדרך כלל בכל המועד, לא מצוי לאדם כוס יין. אז מה, אולי נוכיח פה דרך אגב, לימה מסייע לי לרב נחמן, דאמר רב נחמן, זמן, אומרו אפילו בשוק. אם הוא נזכר ברחוב שהוא לא אמר שחיינו, הוא יכול להגיד, לא צריך כוס. דהי אמר בהינן כוס, כוס כל ימי מעיקה. אמרתם מה, זה לא ראייה, דילמה, דהי כללי כוס. הזדמן לו כוס, אז הוא אומר זמן. זאת אומרת, שייך לומר זמן כל השבוע. טוב. מתפלט הגמרא. וסבר רב יהודה, שמיני טעון לינה, כמו שאמרנו כאן, שזה טעון לינה כמו רגל בפני עצמו ואותניה. רב יהודה אומר, מניין לפסח שני שאינו טעון לינה? אדם שהיה טמא בפסח הראשון, ובי"ד באייר בא לעשות פסח שני, לא צריך לישון למחרת. לא צריך לישון בלילה. שנאמר, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך, וכתיב, ששת ימים תאכל מצות. אז רבי יהודה דורש את הסמיכות. עת שטעון שישה, טעון לינה. אבל קורבן כזה שאינו טעון שישה, שזה לא מצווה של עוד שישה ימים חוץ מאותו היום, אינו טעון לינה. מה הוא בא למעט בדרשה הזאת? למיעוטה, מה אליו? למיעוטה, נמי שמיני של חג, וגם כן חג שבועות. אומרת הממה, לא, הוא רק בא למיעוטה פסח לקבוסי, כיוון ששני הפסוקים מדברים מעניין הפסח. אבל שמיני עצרת, או חג שבועות, רבי יהודה מודה שהוא חייב לישון. חנם המסתבר, בוא נוכיח את זה. דתנן משנה בביקורים. הביקורים טעונים. אדם שמביא ביקורים בדרך כלל בשבועס, טעונים קורבן, צריך להביא איתם ביחד שלומים, ושיר. רש"י מביא שהלוויים היו שרים הרומים חו השם כדליסוני. מאיפה לומדים את זה? כי כתוב, ושמחת בכל הטוב, שמחת זה בשר, שלומי, וטוב זה שיר. אין טוב אלא שיר. וצנופו ולינו. מי? מה נשם אצלי דו, אמר תנופו? מי זה התנא המפורסם שאתה יודע שהוא סובר שביקורים צריכים תנופה? רב יהודה? ובכל אופן הוא אומר כאן במשנה, טעון לינה? מוכח שרב יהודה סובר, שקורבן כזה שאין לו שישה ימים, שחג כזה שאין לו שישה ימים, שבועס, טעון גם כלינה. סימן שכל הדרשה שהוא דרש היה רק למעט פסח שני. ואם כן, אותו דבר שמיני עצרת, חייב לינה. דתניא רב יהודה אומר, והיא ניחו, כך גרסה סגרו. בהתחלה כתוב, והיא ניחו. זו תנופו. מי אמר? אתה אומר זו תנופה. או אינו אלא הנחה. עצם המצווה להניח את הביקור לפני המזבח, ואחר כך הכהנים ייקחו ויאכלו. או אינו אלא הנחה ממש. כשהוא אומר והניחו, הרי הנחה אמור. או מה אני מקיים, סליחה, כשהוא אומר והנחתו, הרי הנחה אמור. או מה אני מקיים והניחו, זו תנופו. טוב, אז לכו ונוכיח מכאן, הנה התנא רבי יהודה הוא זה שמצריך ביקור, תנופו בביקורים. ובאותה משנה שכתוב תנופה, כתוב גם לינה. אז אם כן, הוא הדין. לעניין שמיני עצרת. אומרת המרה, זה לא ראיה, ודין מרב לזר בן יעקבי, שגם הוא מצאנו שהוא סובר שביקורים צריכים תנופה, אז מילא אולי הוא זה שמצריך גם תנופה וגם לינה. דתניא ולקח הכהן התנא מידיך. לימד על הביקורים שטעונים תנופה, דברי רב לזר בן יעקבי. מתי אומר רב לזר בן יעקבי, מאיפה הוא יודע שצריך תנופה? תהיה יד, יד משלמים. כתיב אוכל ולקח הכהן התנא מידיך. הוא כתיר הטעם בשלומי בפרשת צו, ידיו תביאנה את אישי השם. מה כאן, אז לומדים אחד מהשני. מה כאן בביקורים כהן? אף להלן בשלומי יש מצווה שהכהן ישתתף בתנופו. ומה להלן ביילים? כי כתוב ידיו זה הולך על הבעלים. אף כאן בביקורים ביילים. הכיצד?
כהן מניח ידו תחת יד הבעלים ומניף. אז רש"י מסביר שהבעלים מחזיקים למעלה בכלי, והכהן מחזיק מתחת לכלי. טוב, בכל אופן, נחזור לענייננו. רבי יוחנן אמר ששמיני צריך זמן, מברכים שחיינו, ורצינו להביא לו הוכחה ולא הבאנו. מה היה והלא? רב נחמן אמר אומרים זמן בשמיני של חג, ורב ששת אמר אין אומרים זמן בשמיני של חג, והלכס אומרים זמן בשמיני של חג. תעניק אבו סדר רב נחמן, שמיני רגל בפני עצמו לעניין פזר קשב. מה זה ראשי תיבות פזר קשב? פייס בפני עצמו. מה הפירוש פייס בפני עצמו? אז רש"י אומר שאת כל הפרים של ימי החג, שהיו מקריבים 70 פרים, לא עשו בהם גורל איזה משמר מקריב אותם. כיוון שהיו 24 משמרות, מחלקים את כל ה-70 פרים לשלושה חלקים, כל משמר מקריב 3 פעמים פר, 3 פרים, חוץ משתי משמרות שהקריבו רק 2 פרים. אבל את הפר ששמיני עצרת כבר עושים עליו פס. זמן בפני עצמו, היינו שמברכים שחיינו, רגל בפני עצמו, נפקי מיני שלא צריכים לשבת בסוכה, קורבן בפני עצמו, שזה לא, זה לא לפי הסדר, לא מקריבים בו 6 פרים, אלא פר אחד, שירה בפני עצמה, ברכה בפני עצמו, שמזכירים את יום השמיני, חג עצרת הזה. עד כאן דף ממזיין.